היי לכולם, אני ענבל מחלוף, מהצפון, בת 42, אימא לילדה מקסימה, נשואה. ואני רוצה לספר לכם, אני הגעתי למזל לפני כמה חודשים, ממקום של תלמידה, התחלתי את התוכנית, תוכנית המהממת, שככה בהתחלה נכנסתי בחוסר ידיעה למה אני נכנסת, ואז שנכנסתי הבנתי שזהו, נחשף בפניי עולם שלם, עולם מלא, שלא הכרתי לפני, משהו חדש. ואני מברכת כל יום על היום הזה שראיתי את הסרטון שלה בפייסבוק. וכמובן שמהמקום הזה של החיבור לעולם, של תזונה נכונה ואורח חיים בריא, אמרתי, זה חייב לעלות שלב. ונרשמתי לבית ספר למנטוריות. ואני רוצה להגיד לכם, אני מאמנת אישית במקצועי, ואני מגיעה מהעולם הזה של התכנים האלה, של עצמך, של החיבור לעצמך. החלק הראשון של הקורס, קודם כל, אני נדהמתי, אני הייתי בטוחה שישר נתחיל ללמוד על הגוף ותזונה ומה זה עושה. וכל החלק הראשון בכלל בלימודי מנטוריות עוסק, זה כאילו מזל לקחה שתבינו שיש בשוק מלא קורסים שהיא פשוט הכניסה אותם לתוך כמה, אני חושבת, 40-50 שיעורים שעוסקים בהתפתחות האישית, שעוסקים באהבה לעצמי, שעוסקים... שעברתי תהליך קודם כל עם עצמי, משהו מדהים, שאם הייתם צריכים ללמוד את זה בנפרד ולצאת לשוק, הייתם צריכים ללמוד NLP ואימון ואולי 4 קורסים שבכלל כל אחד מהם כן, זה היה הצירוף של הסכומים היה מגיע לפי 3 ממה שבכלל הקורס הזה עולה. אז זה קודם כל, כל החלק הראשון הוא מתנה, קודם כל עבור עצמכן, ומעבר לזה בתהליך שלכם, כשאתם רוצות לצאת החוצה ולאמן וללמד וללוות, זה תהליך העצמה, אין את זה בשום מקום, וגם אם יש את זה, זה לא קיים בקורס אחד, שתדעו. אז אני ממליצה בחום לכל אחת ולכל אחד, זה המקום. שיהיה לכם בהצלחה, תודה רבה.